רבותינו אומרים, משה רבנו היה מדבר, 60 רבות צריכים לשמוע אותו, 600,000. באותו זמן היה לנו כל בעולם, איך ישמעו אותו 600,000? שכינה מדברת בתוך גרונו, ורק פותח את הפה שלו. ואז, ככה אמר הקדוש ברוך הוא אומר, כולם שומעים. אין אחד שלא ישמע. שכינה מדברת בתוך גרונו. אהרון כהן אותו דבר, כשעומד בבית המקדש, והיה אומר, אנא בשם, כפר לה לעוונות ולפשעים. היה פותח את הפה שלו, מיד יוצא הפה שלו שם מפורש. כשהיו שומעים שם מפורש יוצא מפי כהן גדול. יוצא מפה, לא אומר גדול, לא הוא אומר, אלא הוא רק פותח את הפה שלו, ואז יוצא. בכל המקום בשביל אזכיר את שמי, אבוא אליך ברכתיך. אזכיר את שמי, לא תזכיר. אזכיר. והיה רק פותח את הפה שלו, שכינה מדברת בתוך גרונו. ראינו, אומר שם מפורש. זהו, הסגולה של משה ואהרון. שכינה מדברת בתוך גרונם. שמואל גם כן היה ככה. מאיפה אנחנו יודעים? כתוב, כשהיה שמואל מוכיח את ישראל על אבותיהם שחטאו, וישלח השם את ירבעל ואת בדן ואת יפתח ואת שמואל. הוא מדבר, מלווה אותי, מה זה ואת שמואל? שכינה מדברת בתוך גרונו, כמו שהאחר מדבר בשבילו.